פרק ז. ואחר הדברים האלה, במלכות ארתחשסט מלך פרס, עזרא בן סריה בן עזריה בן חלקיה, בן שלום בן צדוק בן אחיטוב, בן אמריה בן עזריה בן מריות, בן זרחיה בן עוזי בן בוקי, בן אבישוע בן פנחס, בן אלעזר בן אהרון הכהן הראש. הוא עזרא עלה מבבל, והוא סופר מהיר בתורת משה, אשר נתן אדוני אלוהי ישראל, וייתן לו המלך כיד אדוני אלוהיו עליו כל בקשתו. ויעלו מבני ישראל ומן הכהנים והלוויים והמשוררים והשוערים והנתינים אל ירושלים בשנת שבע לארתחשסט המלך. ויבוא ירושלים בחודש החמישי, היא שנת השביעית למלך. כי באחד לחודש הראשון הוא יסוד המעלה מבבל, ובאחד לחודש החמישי בא אל ירושלים כיד אלוהיו הטובה עליו. כי עזרא הכין לבבו לדרוש את תורת אדוני, ולעשות וללמד בישראל חוק ומשפט. וזה פרשגן הנשתבן, אשר נתן המלך ארתחשסט לעזרא הכהן הסופר, סופר דברי מצוות אדוני וחוקיו על ישראל. ארתחשסט מלך מלכיה לעזרא כהנה, ספר דתא די אלה שמיה גמיר וכענת. מיני סמטעם די כל מתנדב במלכותי מן עמה ישראל וכהנוהי, ולוויה למחך לירושלם עמך יהך. כל קובל די מן קודם מלכה ושבעת יעתוהי, שליח לבקרה על יהוד ולירושלם בדת אלהך די וידך. ולהבלה כסף ודהב די מלכה, ויעתוהי התנדבו לאלה ישראל די וירושלם משכנה. וכל כסף ודהב די תהשכח בכל מדינת בבל עם התנדבות עמה וכהניה, מתנדבין לבית אלה ההום די וירושלם. כל קובל דנה אספרנה תקנה בחספה דנה תורין דכרין אמרין ומנחתהון ונסקהון, ותקרב הימו על מטבחה די בית אלה החום די וירושלם. ומה די עלך ועל איכך? יתב בשאר כספה ודהבה למעבד, קרעות אלה החום תעבדון. ומנה ידי מתייהבין לך לפולחם בית אלהך, השלם קודם אלה ירושלם. ושאר חשחות בית אלהך די יפל לך למנתן, תנתן מן בית גנזה מלכה. ומיני אנא ארתחשסט מלכה, שמתעם לכל גזבריה די בעבר נהרה, די כל די ישאלה נכון, עזרא כהנה ספר דתא די אלה שמיה, אספרנה יתעביד. עד כסף קקרין מאה, ועד חנטין קורין מאה, ועד חמר בתין מאה, ועד בתין משח מאה, ומלח די לכתב. כל די מן טעם אלה שמיה יתעבד עד רזדה לבית אלה שמיה, די למה להווה כצף על מלכות מלכה ובנוהי. ולחום מהודעין די כל כהניה ולוויה, זמריה, תרעיה, נתיניה ופלחי בית אלה דנה מן דה, ולא והלך לה שליט למרמה עליהם. ואמת עזרה כחוכמת אלהך די וידך,
מני שפטין ודיינין די להבון דיינין, לכל עמה די בעבר נהרה, לכל יד עדתה אלהך, ודי לה ידע תהודעון. וכל די לה להווה עבד, דתה די אלהך, ודתה די מלכה אספרנה, דינה להווה מתעבד מיני, הן למות, הן לשרושי, הן לענש נכסין ולאסורין. ברוך אדוני אלוהי אבותינו, אשר נתן כזאת בלב המלך, לפאר את בית אדוני אשר בירושלים, ועלי היתה חסד לפני המלך ויועציו ולכל שרי המלך הגיבורים, ואני התחזקתי כיד אדוני אלוהי עלי, ואקבצה מישראל ראשים לעלות עמי.